ביום ראשון נציין את יום המאבק באלימות נגד נשים. הערוץ הראשון ישדר באותו היום את הסרט מטמורפוזה, סרטה של נטלי בראון, שבמרכזו סיפורן האישי של ארבע נשים שהיו נפגעות אונס או גילוי עריות. בסרט יש חשיפה אישית נדירה ועדויות מדויקות ומצמררות למה שעברו אותן נשים. אני רוצה להגיד שלום לליאת רוזנברג, באולפן שלנו בתל אביב, אחת מגיבורות הסרט. שלום. איך מתקבלת ההחלטה לחשוף את כל הסיפור המאוד קשה, המאוד טעון הזה? אני חושבת שזו החלטה שמתקבלת בשלבים. אני חושבת שבמקרה שלי מה שעזר זה שבאמת זכיתי לתמיכה מאוד גדולה מהמשפחה שלי. מרבית הנשים באמת לא זוכות להכרה בסביבה הקרובה שלהן, כי או שהסביבה הקרובה היא הפוגעת, mm-hmm. או שהסביבה הקרובה מתקשה להכיל את זה, ומנסה לעשות הכל כדי להעביר את זה, להעביר את המקרה. להזיז את זה הצידה. להזיז את זה הצידה. להדחיק את זה, זה לא קרה. כדי שנוכל כולנו מחר... להמשיך לחיינו השגרתיים הנפלאים. כאילו לא קרה משהו. כי אם זה קרה לאחותי או לחברה שלי, אז זה יכול גם לקרוא לי מחר בבוקר, וזה משהו שאף אחד מאיתנו לא רוצה לשאת איתו ביום-יום. אני חושבת שהנתון הזה הרי של אחת מתוך שלוש, שאחת מתוך שלוש נשים תחווה או חוותה סוג כזה או אחר של תקיפה מינית, זה אחד הנתונים הכי קשים לעיכול. אני חושבת שהנתונים האלה מאיימים גם על גברים, אני חושבת שהם בעיקר מאיימים על נשים. כיוון שאותם גברים תוקפים הם האחים שלנו, הם הדודים שלנו, הם האבות שלנו, הם בני הזוג שלנו. הם הדייט המקרי שלנו, הדייט המקרי שלנו, כל אלה שנמצאים מדי יום בחיים שלנו, שאנחנו, סוג של מציאות שאנחנו פשוט לא רוצים להכיר בה. נראה ביחד קטע שלך מן הסרט. אני כל הזמן עסוקה בלהתבונן ברגשות שלי ולהטיל בהם ספק. אז אני נוסעת באוטו, מכוונת את התחנה לתחנה שמשמיעים עכשיו שירי דיכאון. מתאמצת לחשוב, מתאמצת להיכנס למוזה, ומתאמצת שתצא לי אולי איזה דמעה, כדי שאני אבכה ושאני אגיד לעצמי שבכיתי. ושהרגשתי את זה. סרט אגב מאוד יפה, mm-hmm. הוא אסתטית מאוד מאוד יפה. יש איזה סוג של דיסוננס מאוד מאוד קשה בין העדויות המאוד מדויקות. זאת אומרת, אין פה הגזמה ואין פה איזושהי רגשנות, אבל הכל מאוד מאוד מדויק וקשה ואסתטיקה מאוד גדולה. אני חושבת שיש בזה משהו מאוד... איזשהו ניסיון של נטלי במאית הסרט, באמת לנסות לנפץ את הדמות שאנחנו בדרך כלל מדמיינים כדמות הקורבן. ואנחנו כולנו נשים שחיות, שיש להם עיסוקים אחרים בחיים, שאנחנו נחשפות בפול סקרין מול המצלמה, שאנחנו לא בהכרח בוכות, זאת אומרת שיש איזושהי דמות אחרת שנחשפת, אני חושבת, בסרט. אבל עדיין אתן מאוד נדירות. אתן מאוד נדירות. מה שאתן עשיתם שם זה צעד מאוד מאוד נדיר. אני חושבת שאנחנו חברה דכאנית, אנחנו חברה כובשת, חברה שמאפשרת שיתקיים בתוכה אונס של נשים, שמדכאת חלשים, שכובשת עם שלם. זו בדיוק חברה שמאפשרת שהתעללות בנשים בכל מיני רבדים, ברבדים כלכליים, ברבדים תרבותיים. נזכיר, 1202-1203 לקווי החירום של מרכזי הסיוע לנפגעות תקיפה מינית. ובתל אביב במוצאי שבת התקיים עצרת של מרכזי הסיוע וארגונים לשינוי חברתי. נכון, לרגל. לרגל ציון יום המאבק באלימות נגד נשים והסרט. מטמורפוזה יוקרן שוב כאן בערוץ הראשון ביום ראשון מיד אחרי מהדורת מבט, והוא מומלץ מאוד. ליאת רוזנברג, תודה רבה לך. תודה. שליש מהגברים סבורים שהם יכולים להגיד לנשים שלהם איך להתלבש, שהם צריכים לדעת בכל רגע נתון היכן הם נמצאות, ומשהו כמו 40% לא תופסים צעקות וקללות כאלימות בכלל.